אז קודם כל, ברוך הבא למרלוג של לקט ישראל. זה הלב הפועם של הארגון שלנו. לפה מגיעה כל התוצרת החקלאית שמקבלים מהעודפים, מהחקלאים. מסעיות נכנסות, מסעיות יוצאות. ככה זה כל יום אצלנו. אז בקיצור, הכל מגיע לפה. כל מה שאנחנו כותפים. מה זה מגיע? מאיפה זה מגיע? מהשדות, בתי אריזה, מכל מקום אפשרי, כל מקום שיש עודפים. ותרומות? כן, הכל תרומות. אנחנו מאחסנים את זה פה אצלנו, יש לנו פה חדרי קירור ענקיים. אורזים מחדש מה שצריך, ממיינים מה שצריך, ומפה זה יוצא לכל הארץ, לחלוקה. מה בעצם, למה דווקא הגזרים האלה או הדלויים האלה הגיעו לפה, כי מה? מספיק שיש צורה עקומה, גודל, פציעה קלה. זה נראה לי מושלם. מושלם, מקלפים את זה. מספיק שיש פציעה, כל דבר קטן שמעוות את זה, משנה את זה. בעצם כל מה שהסופר לא רוצה. בדיוק, כל מה שלא היית לוקח מהמדף, מגיע אלינו. ולאן זה מיועד, איך זה... זה מחולק לעמותות מכל ישראל, אנחנו עובדים עם עמותות מקריית שמונה עד אילת. כל יום יוצאים פה באזור ה-20 משאיות חלוקה, מגיעים לכל יום, מגיעים למקום אחר. בכל מקום בארץ. בכל מקום בארץ. אנחנו השבוע אנחנו מכסים כל נקודה אפשרי בארץ. ואתם מעבירים את זה כחומר גלם ואז בכל מקום מבשלים, או אתם לא מבשלים? יש מקומות שמבשלים, יש מקומות שמחלקים ככה, יש מקומות שעושים אריזות, כל אחד והמקום שלו עושה את האריזה בדרך שלו. בוא תראה לי, כמה אנשים עובדים פה? בסדר גודל של 20 איש. 20 איש? כן. שמה, הם ממיינים כל דבר לפי איזו חלוקה? לא, אז יש לנו חבר'ה שעובדים במיון. אבל רוב המיון שלנו נעשה על ידי מתנדבים. יש פה סדר גודל של 100 מתנדבים ביום, שמגיעים לפה מכל מיני מקומות, אם זה חברות, אם זה אנשים מחול, אם זה צבא, באמת, מכל מגוון אנשים, מכל הסוגים, שבאים לעשות פה את המיון ואת האריזה. מדהים, מדהים. טוב, אז אפשר קצת לראות את המקום, להבין מה קורה? רגע, רגע. באת לדבר או לעבוד? אני תמיד עובד. יאללה, בוא. בוא. אופה! עכשיו אתה אחד משלנו. ומה אני עושה עם הארגז? ממיין, ממלא תוצרת. וואו, מה זה הדבר הזה? מי זה כל האנשים האלה קודם כל? מתנדבים. מאיפה מגיעים מתנדבים לפה? מכל הארץ? מכל הארץ, אפילו מחול. גם מחול? גם מחול. ומה, הם באים ליום כזה שממיינים ירקות, מסדרים אותם, מורזים אותם? כן, באים ל... יש לו משמרות של מתנדבים, יש לו בבוקר, בצהריים, ואחרי צהריים. אם בא לי להתנדב, איך זה קורה? יש לו מקום שאתה מוקש, אתה יוצא שם הקשר, ונרשם להתנדבות. עדי, אז מה אני שם? את הפצלים האלה זה בסדר? כן, זה אחלה פצלים, וזה כיף גדול שאנחנו פה יכולים גם לשים פצלים שהם לא הכי יפים בעולם, אבל שהם טריים ואין בהם רק, שום רקב. אין בהם שום בעיית איכות, הבעיה היא רק במראה. בדיוק. זה לקח לחיים, אגב. ממש.